הצילום הזה מראה את העוצמה של ההמונים, במקרה הזה של הנשים והרבה קבוצות אחרות שהתארגנו מסביב. בעצם אנחנו בתור, כן, שבת האחרונה, בעצם אנחנו המתעדים, יש לנו את הפריבילגיה בעצם לייצר את התוצר הזה, אבל בעצם מאחורי הקלעים בעצם עובדים פה אלפי אנשים, או במקרה הזה גם מאות אלפים מסביב, שבעצם מתאמצים, יוצאים מהבית, מארגנים, במקרה הזה של השלטים, תופרים, משלמים, יוצרים, השפחות, זה אלפי נשים שבעצם מייצרים את התלבשות האלה, לובשות אותם ומייצרות איזה מיצג מטורף שבעצם מייצר תודעה. ו... כן, זה צילום היום שצילמתי במחאת המילואימניקים בבני ברק. רואים פה את אחד המטכליסטים מחזיק אלונקה שבא כחלק ממיצג, ותוך כדי שירת התקווה היה שם, היה מאוד מאוד עוצמתי. אנשים בעצם, אנשים פה נלחמים בעצם על הבית שלהם, ובתמונה הזאת רואים את זה בצורה מאוד מאוד טובה, ובעזרת בעצם צילום אפשר בעצם לספר סיפור, וזה חלק מהסיפור. הסיפור הזה מספר בעצם את מה שאנשים אומרים, את הקשר בין המחאה לאהבת המדינה ורצון להציל אותה. וזה בעצם גם כל אחד מהמתעדים בקבוצה שלי, גם קבוצת הרחפנים, גם הצלמים, בעצם מבין את גודל השעה, מבין את התפקיד שלו. זה אנשים שהם מבני נוער, כולל הבן שלי בן 19, אבל גם נוער יותר צעיר, עד פנסיונרים שרצים בכל הארץ. מה שקורה, יש לנו למשל בירושלים, יש לנו מגבלות רחפנים, אצלנו אנחנו מקבלים אישורים מהמשטרה במשורה, ואז אנחנו מנסים לייצר את המדיה שאנחנו רוצים בצורות אחרות. אז בין היתר סוחבים סולמות, עולים עליהם, מאפשרים, זה מאפשר לנו לצלם בעצם מגובה, אומנם לא רק ברחפן ולא עם הגמישות של רחפן, אבל עדיין לייצר תמונות עוצמתיות, תמונות של מלא דגלים שמראות את הכוח ואת העוצמה ואת ההמונים. וזה גם מייצר גם כן, וזה אחת הסיטואציות, בעצם גם עצם האמצעי צילום שלנו, כמו הסולם, אנחנו מייצרים עוד צילומים, וזה מין גלגל חוזר. במקרה הזה העלינו את יאיר גולן, או העלינו את הדמות שמחופשת לביבי, ובעצם זה דבר שיוצר עוד עניין, עוד גיוון, ועוד איזה להט לאנשים שכולם מצלמים או עולים על הסולם עצמו, ובעצם מרגישים את העוצמה והחוזק.